אני רוצה להתחיל עם הסיפור האישי שלי, קצת לספר לכם עליי. אז אני נולדתי בעיר קטנה, פה בקריית אונו. נולדתי למשפחה נורמטיבית, כמו שאתם רואים אותי, לא גדולה מדי, לא שרירית מדי. ככה התחלתי לשחות בגיל די צעיר, בגיל 5.5 הייתי האחות הקטנה, שרצתה לעשות כל מה שאח שלה עושה. בסופו של דבר ספורט זה משהו מאוד משפחתי. אז ככה רציתי לעשות את מה שאח שלי עושה, והוא שחה. אני התחלתי לשחות מיד אחריו. אני לא צריכה להגיד שבערך ביום שעקפתי אותו, הוא הפסיק לשחות, אבל הוא המשיך לעשות ספורט, וזה משהו שככה נשאר אצלנו במשפחה. אז אני התחלתי לשחות ככה בגיל צעיר. הייתי טובה מגיל מאוד מאוד צעיר, בגיל 12 הייתי אלופת ישראל לבוגרות, לכל הגילאים הכי צעירה שהייתה אי פעם בארץ. שברתי שיאי גילאים, שזה בעצם השיאים הכי טובים, בעצם הזמנים הכי טובים באותו גיל, מגילאי 12, 13, 14, בגיל 14 שברתי את השיא הישראלי הראשון שלי. ולמרות שככה היו אנשים שאמרו, התחלתי מוקדם מדי, אני טובה בגיל צעיר מדי, לא נתתי לאף אחד להפריע לי. בגיל 12, ככה מתחיל הסיפור האישי האמיתי שלי, התקבלתי לפנימיית המחוננים בווינגייט. במסגרת הפנימיה הזה בעצם עזבתי את הבית בגיל 12. החלטתי שאני רוצה להיות ספורטאית. זה היה החלום שלי. ההורים שלי יושיבו אותי על השולחן, אמרו לנו, זה החלטה של כל המשפחה, זה לא משהו שילדה בת 12 יכולה להחליט לבד. אני מדברת, הייתי בכיתה A אז. אמרתי להם, אני לא יודעת על מה יש לדבר, אני רוצה ללכת לפנימיה. איפה יש פה שיחה? ישבנו לשולחן המשפחה, וכמובן שההורים שלי לא היו לאותים שאני אלך לפנימיה וככה יתחיל את הקריירה שלי בגיל כל כך צעיר. אבל כמובן שנורא קשה לעמוד בפני מישהי שרוצה ככה עם הפשן בעיניים ורוצה לעשות את זה. הלכתי לפנימיה בגיל 12, הייתי בפנימיה מגיל 12 עד סיום כיתה י"ב. במסגרת השנים הקריירה הספורטיבית שלי הייתי אלופת ישראל, סיאנית ישראל, זכיתי במדליות באליפות אירופה לנוער, וההישג הטוב ביותר שלי היה חמישית באירופה, שהקנה לי את הקריטריון לאולימפיאדת סידני. אוקיי, סידני, למי שלא יודע, זה שנת 2000, זה כבר די מזמן, אז אני כנראה גם לא צעירה כמו שאני נראית, אבל הייתי באולימפיאדה בגיל 17, בזמנו, ואז שחיתי באולימפיאדה. הגעתי לאולימפיאדה, הקדשתי את רוב חיי הילדות שלי לדבר הזה שנקרא שחייה ונקרא ספורט, והגעתי לאולימפיאדה, ושחיתי לא טוב. זו הייתה התחרות הראשונה בחיים שלי שלא הצלחתי בה. בסיום האולימפיאדה, ככה, היה לי התלבטות מאוד גדולה מה אני רוצה לעשות. התלבטתי אם אני רוצה להמשיך במסלול נורמטיבי של צעירי מדינת ישראל ולהתגייס לצבא. ובעצם אני חושבת שזה היה השלב, הייתי ככה, האולימפיאדה, אני תמיד אומרת, זה האירוע הכי טוב, ועם זאת, המכונן בחיים שלי. זה היה השלב שהחלטתי לעבור מהבריכה האולימפית לאוקיינוס של החיים. ככה, החלטתי שאני רוצה להשתמש בכלים שעולם הספורט נתן לי בשביל להתקדם בחיים שלי. קיבלתי מלגה במסגרת אוניברסיטה בארצות הברית. קיבלתי בעצם מעמד של ספורטאי עילוי הראשון בצה"ל. ספורטאי עילוי נתן לי בעצם את האפשרות לנסוע לארצות הברית במסגרת לימודים אקדמיים ולעשות את הצבא לאחר הלימודים האקדמיים שלי. קיבלתי מלגה מלאה באוניברסיטה יוקרתית בארצות הברית, סיימתי את הלימודים שלי, סיימתי תואר ראשון בלימודי פסיכולוגיה וניהול ספורט, חזרתי לארץ, התגייסתי, עבדתי קצת כמאמנת, השלמתי תוך כדי גם תואר ראשון במדעי המחשב, ועבדתי חצי שנה בעולם ההייטק. חשבתי שדי, אני לא רוצה יותר לראות מים, לא רוצה לראות יותר ספורט. אחרי חצי שנה הבנתי שבסופו של דבר, אולי הבריכה יצאה ממני, אבל הספורט זורם לי בדם. קיבלתי ככה קריאה לדגל וביקשו ממני לחזור בתור מנהלת פרויקטים בפרויקט חינוכי חברתי שנקרא אתנה, שזה הפרויקט לקידום ספורט אנשים בישראל. זה לקח אותי לכיוון גם התואר השני שלי, סיימתי לימודי תואר שני בלימודי מגדר, ויצא לי בשנה האחרונה גם לסיים תוכנית בינלאומית יוקרתית של הוועד האולימפי הבינלאומי לתואר שני לניהול ארגוני ספורט. העולם הזה שנקרא ספורט, הוא מכיל בתוכו דבר הרבה יותר גדול מאשר רק לזוז, רק פעילות גופנית. אוקיי? אני מדברת פה גם לילדים שמתחילים בחוג של פעם פעמיים בשבוע. אני מדברת גם לנוער, למבוגרים. הספורט הוא מכיל בתוכו
הרבה מאוד כלים שצריך לדעת איך מעבירים אותם מהעולם היומיומי של עולם הספורט לעולם החיים. אני התברכתי גם במשפחה שעזרה לי לעשות את זה, גם באנשים מסביבי שעזרו לי לעשות את זה, אבל אני חושבת שזה חשוב לכל בן אדם. וזה לא משנה באיזה גיל הוא נמצא ומה הוא עושה בחיים. הספורט הוא כלי שעוזר לך להרים ראש גם כשקשה, להתמודד עם אכזבות, להתמודד עם מכשולים, להכיר מגזרים, מגדרים, חברות אחרות. בעצם אני חושבת שהספורט הוא איזשהו כלי סוציולוגי ייחודי שאין שני לו. אני חושבת שאנשים שעושים ספורט, וזה לא משנה אם הוא תחרותי או לא, כמובן שלספורט תחרותי יש עוד היבטים, חלקם חיוביים יותר וחלקם חיוביים פחות. אני לא אשתמש לעולם בספורט במושג שלילי, אבל חשוב להבין שספורט, היופי שבו זה שצריך לדעת איך לממש את מה שאנחנו לומדים בעולם הזה, לעולם החיים האמיתיים שלנו. למעשה, פה בקריה האקדמית טונו זה מה שהתחלנו לעשות. לקחנו את עולם הספורט, חיברנו אותו לעולם החינוך, ופתחנו פה בעצם איזושהי מגמה לשילוב העולם הבלתי פורמלי הזה, החינוך הכל כך חשוב הזה שנקרא חינוך לספורט. אנחנו מממשים את זה במסגרת התואר בלימודי ה-BA, אנחנו כמובן גם מתעדים לפתוח את זה בהמשך לעולם התואר השני, אבל בעצם השילוב הזה שנותן לנו להעביר את אותם כלים של מנהיגות, אכפתיות, עבודה בצוות, עבודת יחיד, לתוך החיים שלנו. אחד הדברים שאני תמיד אומרת, כל הזמן מדברים איתי על כישרון, אומרים לי, את היית מאוד כישרונית, עכשיו אתם רואים אותי, אני לא גדולה מדי, אני לא, כמו שאמרתי בהתחלה, אני באתי ממשפחה נורמטיבית, פשוטה, קריית אונו. די, נאמר את זה אשכנזים, הורים, שני אחים, אפילו כלב לא היה לנו, אוקיי? הגעתי באמת, ככה התחלתי, בקריית אונו זה מה שעשינו, שחינו או שיחקנו כדור מים, לא הייתה אופציה אחרת. אבל מה שאני כן רוצה להגיד זה שבאמת ככה, לאורך הדרך היו אנשים שאמרו שספורט הוא כלי נחמד, הוא לא מספק. אני חושבת שהספורט הביא אותי היום לעסוק, להיות, אומרים שרק 7% מהאנשים עוסקים במה שהם אוהבים. אז א', קודם כל, זכיתי להיות בין אותם 7% שעוסקים במה שהם אוהבים מצד אחד. מצד שני, הרבה אנשים מדברים איתי, התחלתי להגיד על כישרון. כישרון זה לא, פעם אמרו שכישרון זה באמת להיות גבוה יותר, יש את המדינות הסקנדינביות, מזרח אירופה, אמריקאים, היום יש גישה שונה, וזה משהו שאני רוצה להגיד לכולם, כי זה לא משנה אם אתה בוחר בספורט כפשן האמיתי שלך, או אתה בוחר במשהו אחר. נכון שאני חושבת שספורט יכול להוביל אותך להצליח ולעשות את מה שאתה רוצה בדברים אחרים. אבל אני חושבת שמה שחשוב להבין זה שהפשן או הספורט או מה שאתה לא בוחר, אתה יכול לעשות אותו. כי כישרון הוא לא נמצא במקום הפיזי. כישרון זה מה שנמצא לנו בין העיניים ובלב. ואם אתה רוצה, אתה יכול. אני זכיתי להגשים את החלומות שלי, ואני באמת חושבת שבסופו של דבר, כל אחד יכול. זה טמון בידיים וברגליים שלכם. מפה אני יוצאת עם קריאה, ולא משנה אם אתה ילד, הורה, סבא וסבתא, אחים, לא משנה מה. קחו את עצמכם וצאו החוצה. אתם תהיו מופתעים כמה דברים אתם יכולים לגלות על עצמכם, בהתמודדות של הגוף, בדברים שאתם עושים. אז זו המשנה שלי אליכם, ועם זה אני רוצה שתצאו. צאו ותעשו ספורט.